פעמון סיני, פעמון טיבטי. שמסמנים את שילה פה. כלומר, יש לנו ממש לאורך ההיסטוריה זיהוי רצוף של המקום. חוץ מזה, יש לנו תיאור בתנ"ך שקשה מאוד לטעות בו. חוץ מזה, למקום קראו בערבית, השם משתמר פה משילה, זה הפך להיות חרבת סיילון. סיילון, שזה הרבה פעמים השם העברי משתבש. וקצת, למשל, בית אל מיטה ביתי. אני אתה רוצה מצילתיים? Thank you.
באוסטרליה, בדרום אמריקה, יש את הכלים האלה, שני ענפים, אפילו עם שם, קלבו.